ואני מזמינה את פרופסור חביבה פדיה, שהיא אשת רוח, שתיתן לנו קצת רוח. אני מקווה שאת יכולה. פרופסור חביבה פדיה נכון להיום היא אשת דרום, היא תושבת באר שבע, והיא גם כותבת מתוך פרספקטיבה דרומית ובאר שבעית בפרט. היא ראש מכון רשימו ובית מדרש פתיחתא, ואנחנו נשמח לשמוע אותך עכשיו. בבקשה חביבה. שלום לכולם, תודה יעל, תודה מאיר, יניב, יאיר, כולם. אז כן, באמת אני חושבת שכולנו מחוברים דרך כאב מאוד מאוד גדול, כאב עצום שמטלטל ומזעזע אותנו. חווינו בשבועות האחרונים חוויות שהן מאוד מאוד טראומטיות, ויצרו כאילו בעצם קרע מאוד מאוד גדול בראיית הקיום שלנו. מה שהיישובים בנגב המערבי, הקיבוצים, המושבים, אופקים, שדרות, מה שהם חוו באותה שבת השחורה, ואנחנו חווינו את זה איתם ודרכם, זה דבר שקשה לתאר אותו. והקרע הוא קרע מאוד מאוד גדול, כי בעצם יש לו היבטים של פגיעה באנשים פרטיים, פגיעה במשפחות, פגיעה בקהילות, חורבן של מפעל קיבוצי, זה לא דבר קטן. הרעיון של הקיבוצים, למשל 11 הנקודות, זה מ-1956, יש קיבוצים עוד לפני כן. עצם המחשבה שקיבוץ שלם יכול להפוך לחורבת שריפות, זה דבר שקשה להעלות אותו על הדעת, כי המשמעות שלו היא פגיעה בין דורית. זה לא פגיעה רק בדור אחד, זה פגיעה במשהו שנבנה בעשורים. סליחה, תודה על התיקון. ו-1946 כמובן. וכל הדבר הזה הוא בעצם גם טראומה רב-ממדית שהיא בעצם לא הסתיימה, היא לא נגמרה, מהרבה סיבות. קודם כל, במשך כמה ימים וכמה שבועות, יש אנשים שעדיין לא קברו את מתיהם ולא ידעו אם הם נעדרים או חטופים. שנית, יש משפחות שעדיין הילדים שלהם חטופים ועדיין לא יודעים באיזה מצב הם יקבלו אותם, אם הם יקבלו אותם וכאשר הם יקבלו אותם, והבלתי ידוע גדול מהידוע. נוסף לכך, ישראל הסתבכה במלחמה שגם האופק שלה הוא לא ידוע, ויכולה לגבות חייהם של חיילי צה"ל. נוסף לכך, נגרם נזק תדמיתי למדינת ישראל, לעוצמה ולחוסן שלה בתוך המזרח התיכון, ונזק עוד יותר גדול בעולם כולו מתוך המראות שמגיעים מעזה, ובאמת שאלות נורא נורא מסובכות, שמה שהובילה אותנו מלחמת האין ברירה הזאת, אבל בעצם סיבכה אותנו בשאלות מוסריות קשות מהדרגה הראשונה. אז בעצם אנחנו בתוך שבר מאוד מאוד גדול, ואולי זאת לא המסגרת הנכונה שבה אני אנתח את כל מושגי הטראומה, שזה אחד הדברים שהכי הכי מעסיק אותי באופן כללי, וחבל שיש אירוע שמאלץ אותנו לדון בו שוב. אני חושבת שהעובדה שעם ישראל התגלה בצורה כל כך מלוכדת וכל כך חזקה וכל כך יפה ואמיצה, היא בעצם התשובה הראשונה שמאפשרת את הלכידות החוזרת של העצמי הקולקטיבי שנפגע. כי בעצם למעשה המצב הזה הוא לא רק פגיעה בעצמי האישי של כל אדם ואדם, פגיעות ממדרגות נורא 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 קשות במשפחות ובקהילות וביישובים ובקבוצות, וגם פגיעה מתוך כך בעצמי הקולקטיבי של העם. מה זה דורש מאיתנו רגע המשבר הזה? אז אני אגיד לעניות דעתי את הדברים שלי בקיצור נמרץ, כי ובמקום אחר אני ארחיב עליהם. אז בקיצור נמרץ, אני חושבת שזה דורש מאיתנו ניתוק מוחלט מהפוליטיקה שהייתה לפני פרוץ המלחמה.
אז זאת רק הדעה שלי, יכול להיות שאנשים לא יסכימו איתה, ויכול להיות שהיא תעורר אי הבנה. אבל אני חושבת שבעצם, ואני אומרת כאן עמדה פוליטית שהיא אישית שלי, לא של תנועת תיקון ולא של שום דבר, אני הוזמנתי פה לדבר מטעם עצמי, אז אני אומרת מהי הדעה שלי. לעניות דעתי, צריך לנתק את השיח בצורה מוחלטת מהשיח שהיה לפני המלחמה, ולא צריך לתלות את האשם לא ברפורמה ולא בהתנגדות, זה דבר אחד. הדבר השני, מה קורה בעצם במצב של טראומה? במצב של טראומה בחייו של יחיד נוצרת מין לקונה, נוצר איזשהו קרע בתוך המערכת. מה קורה כאשר יש לנו טראומה רבת ממדים, כמו הטראומה הזאת, ושהיא גם טראומה קולקטיבית, אסון קולקטיבי? בעצם נוצרים הרבה הרבה חורים בתוך הרשת. החובה הראשונה שלנו במעלה היא לבוא עם השפה החדשה ולנסות לאחות את הקרעים האלה מהמקום הזה. בגלל שבכל מקום שאנחנו לא נעשה את זה, תיכנס השנאה והאלימות והרצון לנקום. זאת אומרת, כל מאבק ומאבק שאנחנו בתוך הישראליות נאבקנו עליו לפני כן, הוא נכנס עכשיו לעצימות הרבה הרבה יותר גבוהה. ולכן התפקיד שלנו, כפי שאני רואה אותו, הוא לבלום ולנסח את השיח החדש. זה התפקיד הכי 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 חשוב. זאת אומרת, בעצם זה גם כן אירוע בשפה. כי עם ישראל התגלה כבר כעם שיכול ללכת בלב אחד. אנשים התגלו שבשעת חירום הם יכולים לעמוד אחד ליד השני ולבשל ולתת ולעשות ולהילחם, כן, איך המערכון הזה של ארץ נהדרת הראה את כל החיילים שעולים למטוס וכאילו עולים מכל המפלגות, מכל הכיוונים, ובסוף בעצם כל העם צבא, כן? ברוח זאת, אנחנו צריכים עכשיו לחשוב איך את העם הזה שיש לו לב אחד, אנחנו בעצם מביאים אותו לשפה הזאת שהיא גם שפה אחת. ומתנגדים כאילו למציאות הכל כך חזקה של מגדל בבל בתוך הישראליות. וזה הדבר שיכול להוביל אותנו לבנייה. בעצם למעשה הטראומה הזאת, בגלל שהיא פגעה, כמו שאמרתי, גם בצורה בינדורית, כי הרי בעצם תחשבו, אם נחרב מפעל התיישבותי של 70-80 שנה, אז זה כבר הגדרה בינדורית, זה דור ראשון, דור שני, דור שלישי. אז האם יש לנו כרגע את הזמן ואת הסבלנות שהתיקון ייקח עוד איזה 3-4 דורות? כי זה המשמעות, כן? כל פצע דורש לפחות את הזמן שלו. זאת אומרת שהאירוע הזה במובן מסוים דורש מאיתנו לשנות את שיח הטראומות של החברה הישראלית. לשנות אותו מהיסוד, להשתחרר מחלקו. להתרכז במקום שאנחנו פצועים עכשיו, זה גם אומר לנסות לקדם יותר מהר את הריפוי בחתכים אחרים שבהם החברה הישראלית מדממת. זאת אומרת שאני בעצם אומרת שזה גם סיום, כפי שאני מבינה את זה, של הסיום מסוים של השיח הטראומטי לטובת פיתוח שיח חדש. למרות שאני אומרת שזה, כלומר, זו הדיאלקטיקה. למרות שאני אומרת שאנחנו חיים עכשיו בתוך טראומה רב-ממדית, ולמרות שאני אומרת שהאופק שלה לא ידוע ולא סגור, ויש אנשים שלא יכולים עדיין אפילו להתחיל לעבד אותה, בגלל של לא קברו את מתיהם, או לא יודעים על החטופים שלהם, או בעיקר המון אנשים שלא נמצאים בבית, שכל הגדרת השיוך והמיקום שלהם, המרחבית, השתנתה, קהילות שנמצאות במקומות אחרים, קיבוצים שלמים שנמצאים במלונות, אנשים מהצפון שהתרוקנו והתפנו למקומות אחרים. כל התנועה הזאת דורשת למעשה מיקום מחדש בשורש הלב, בשורש השפה, ביכולת לנהל דיאלוג. ועוד סיבה, כמו שאמרתי, כמובן הטראומה לא נגמרה לכלל הציבור הישראלי, מעצם העובדה שעדיין מתרחשת מלחמה. ומעצם העובדה שאנשים מאוד מאוד מחולקים בתפיסות שלהם ובכאב שלהם ובתחושות שלהם לגבי מה שקורה מהצד השני של הגבול בעזה. יש פה הרבה הרבה אי ידיעה.
אז אני חושבת שבזה אמרתי את הנקודות העיקריות מבחינתי, וגם מסמנים לי שזמני הגיע. אז אם יש צורך, אני אשמח אחר כך לענות לשאלות. ולסיכום, אני רוצה לברך את כולם בימים טובים ושקטים, שנשמע רק טוב, אמן. שכל אחד מהמקום שלו יזכה לאיזושהי נחמה ופיוס וקישור. וזהו, ואוהבת את כולכם. אמן. חביבה, תודה רבה. ניכרים דברי אמת.